תעשי סיבוב עכשיו. תורידי את המאחת, קודם את המאחת תכניסי פנימה. And lift the foot. And turn. Like this. מה שאת רוצה. Whoa! And then put the foot down. Yeah. And sew all the way, and then turn again. Right? Where's the Hello Kitty? Oh, here's. Yep. Top, yofi. Julie. הלך קצת, צריך לעשות אחורה, תעשי רוורס. תלחצי, תלחצי פה, עכשיו תלחצי על הרגל. עוד. תלחצי. זה עושה רוורס הזה.